תוכנת תזרים for you מאפשרת לכם לעדכן בכל עת הכנסות או הוצאות בתאריכים מוגדרים על פי סיווגים שונים. לדוגמה, אם אתם יודעים על הוצאה קבועה שיורדת לכם מהחשבון בתאריך קבוע, שכירות משרד לדוגמה, תוכלו להגדיר אותה במערכת ובכך להיות בבקרה על תזרים המזומנים שלכם בכל שלב לאורך כל התקופה אותה תחפצו להגדיר. באותו אופן, תוכלו להגדיר גם הכנסות צפויות על בסיס צ'קים, העברות בנקאיות וכדומה. ראשית, עליכם להגדיר את סיווגי ההכנסות וההוצאות במערכת. לחצו על הלשונית סיווגים, הכנסות, תחת התפריט, טבלאות. במסך זה תוכלו לראות סיווגי הכנסות שונים. הסיווגים המסומנים בצהוב הינם קבועים במערכת ומשמשים את מרבית העסקים. בנוסף לסיווגים אלו, תוכלו להוסיף סיווגים חדשים שאינם מגיעים כברירת מחדל עם התוכנה. זאת על ידי לחיצה על אוסף רשומה, אוסף תיאור, עדכן. באותה הדרך, מומלץ להגדיר גם את סיווגי ההוצאות שלכם. לחצו על הלשונית סיווגים, הוצאות, תחת התפריט, טבלאות. גם כאן, הסיווגים המסומנים בצהוב הינם קבועים במערכת ואינם ניתנים לשינוי. תוכלו להוסיף סיווגים חדשים שאינם קיימים בתוכנה, על ידי לחיצה על אוסף רשומה, הוספת תיאור, עדכן. לאחר עדכון הסיווגים, מומלץ להגדיר במערכת את רשימת הספקים הקבועים שלכם, על מנת לייצר מעקב אחר ההוצאות הקבועות שלכם בכל רשומה. לחצו על לשונית ספקים, תחת התפריט טבלאות. לחצו על אוסף רשומה, הזינו את שם הספק, ולחצו על עדכן. כדי להגדיר הוצאות והכנסות קבועות לתזרים המזומנים שלכם, תוכלו להשתמש בלשונית פעולות קבועות. לדוגמה, אם תרצו להגדיר הכנסה קבועה, כמו שכירות נכס, אשר אמורה להיכנס לעובר ושב שלכם בתאריכים קבועים, היכנסו ללשונית פעולות קבועות והוסיפו רשומה חדשה. כעת תגדירו את טווח התאריכים בהם אמורה להתבצע ההכנסה. לחילופין, תוכלו לציין את מספר התשלומים והטווח שלהם חודש, חודשיים, רבעון, שבוע ואפילו יום. כעת, בחרו את חשבון הבנק מתוך החשבונות המוגדרים במערכת. הגדירו כי מדובר בהכנסה, וציינו את הסיווג שלה, בהתבסס על רשימת הסיווגים שהגדרתם קודם לכן, וציינו את הלקוח. חשוב לציין את מספר האסמכתה של ההפקדה, על מנת שהמערכת תזהה אותה בתהליך משיכת הנתונים מחשבון הבנק. כתבו את התיאור המילולי, וכמובן, את הסכום. כעת ההכנסה הקבועה תיכנס לתזרים המזומנים שלכם בתאריך שהוגדר על פני כל התקופה. באופן דומה, תוכלו להגדיר הוצאה קבועה לתוכנה, לדוגמה, הלוואה.